קבלו עכשיו את אילון לוי, שלום לך. ערב טוב. תענוג להכיר אותך, בן אדם. מה, שאני לחוץ לך יד? ברור. קטונתי. טוב, אז גם אני. אם אתה מתחיל לחוץ פה ידיים למרואיינים. תראה, אני רואה את הסרטונים של הבן אדם. כן. אני רואה את הראיונות שהוא נותן בעולם. אני אומר, וואו, סוף סוף יש לנו בן אדם. גם מדבר את השפה, גם בעל חוש הומור, גם חד, גם נראה סבבה. איפה היה הבן אדם כל הזמן? איפה היית? פה בארץ, אני בשנתיים האחרונות הייתי עם נשיא המדינה, הייתי יועץ תקשורת זרה של הנשיא הרצוג, לפני כן הייתי, כמוכם, גם מגיש חדשות ברשות השידור זל, באנגלית. באמת? כן, כן. באנגלית? באנגלית, באנגלית, ב-24. סליחה שלא. אבל לא, הכל טוב, ונתוני הצפיות היו פחות מאשר ערוץ 12, ערוץ האנגלית של רשות השידור. וענייני כאן, אני הייתי אזרח פרטי בתחילת המלחמה, ושבוע לאחר מכן מוצא את עצמי מול המצלמות, משדר לעולם. בוא נראה את הקטע מהרעיון האחרון והנהדר שלך עם המגישה בסדר. לא האחרון, כבר מזמן. הוא היה אחד חדש מהיום. עם האישה הרקובה המוסרית הזאת עד הגרוגרת. יא אללה, תסתכלו את הדבר הזה. קיי ברלי, היא מגישה בסקיי ניוז. ואתה היית ולא האמנת שהדברים האלה יוצאים מפיה, נכון? תכף אתה תדגים את הרמת הגבות המיוחדת. אוי, לא, אל תביך אותי. ברור שכן. I was speaking to a hostage negotiator this morning. He made the comparison between the 50 hostages that Hamas has promised to release, as opposed to the 150 prisoners that are Palestinians that Israel has said that it will release. And he made the comparison between the numbers and the fact that does Israel not think that Palestinian lives are valued as highly as Israeli lives? That is an astonishing accusation. If we could release one prisoner for every one hostage, we would obviously do that. We're operating in horrific circumstances. We're not choosing to release these prisoners who have blood on their hands. We are talking about people who have been convicted of stabbing and shooting attacks. יש אנטישמיות שמבוססת על אידיאולוגיה, ויש אנטישמיות שמבוססת על טמטום. וזאת אחת כזאת. פשוט. אבל למה אתה לא מקלל אותה? לא, אסור. תשמע, אני מקבל הרבה הודעות מישראלים שאומרים שהם היו... תקלל אותה כבר! במקומי היו מנסים פשוט להושיט את היד דרך המצלמה ו... לא, חייבים, כמו כל העולם, בכל סיבוב בעזה, מזכיר לנו, חייבים לנהוג באיפוק. זה עובד בהסברה, חשוב מאוד להיות רגוע, להסביר את הצד שלנו. אבל נכון, כשיש שאלה באמת מקוממת, אז חייבים גם להחצין את הזעזוע שלנו, ולא פשוט לעבור סדר היום. וראית שהיה עוד אחד היום או אתמול, ברדיו, ב-LBC, נכון? כן, שאלו אותך, כן, כן. עלתה כן. מישהי ואמרה, מה היה שם? שלא היה אונס, שזה לא נכון. זהו, לראשונה עשינו חצי שעה שאני ביחד עם המגיש, פשוט עניתי לשאלות ממאזינים בלונדון, לא מהמגיש, כל אחד יכל להתקשר לדובר מטעם הממשלה, ועלתה מאזינה אחת שאמרה שלא רק שלא היו מעשי אונס, ולא זוועות, ולא עריפת נשים. הוכח אנשים, שלא היו. הוכח, כל זה כבר הופרח על ידי התקשורת, במקרה הזה גם קצת יצא לי אשן מהאוזניים. מה אתה אומר שאתה עומד מול השקר המוח? הוחלט. כלומר, זו בעיה. חד וחלק. במקרה הזה יכלתי לפנות למגיש רדיו עצמו, שבמקרה ראה את סרט הזוועות של ה-43 דקות, והוא הסביר לה בפרטי פרטים שזה הדבר הכי מזעזע שורה בחיים שלו. אבל כן, אני חושב שאנחנו נמצאים, מתמודדים מול תופעה, שמיד אחרי השבעה באוקטובר, הרבה מהתומכים של הפלסטינים ישר חגגו וצהלו, ואמרו שזה רגע גדול של שחרור ולא יודע מה. וככל שהתגלו ממדי הזוועות של החמאס, הם בעצמם לא מסוגלים להאמין, מה הגיבורים שלהם עשו? אבל זו דרך טיפה ילדותית. זה מגנון פסיכולוגי. כן, הם מתמודדים עם המציאות דרך הכחשתה המוחלטת. כן. ובאיזשהו אופן זו עמדה מקובלת בעולם. אין יותר משמעות לאימת ושקר. אני לא חושב שזו עמדה מקובלת. ממשלות העולם איתנו מבינים מה חמאס עשה, גם אם יש להם ביקורת על אופן הניהול המערכה הצבאית. אבל כן, אנחנו באמת מתמודדים במהלך בעולם. באירלנד הילדה הלכה לאיבוד. כן, באמת אמירה, גם אמירה מקוממת, כאילו היא התחבטה לה בקופסת אבדות ומציאות. אבל כן, אנחנו באמת מתמודדים בעולם עם תופעה בסגנון הכחשת שואה, שגם שהחמאס צילמו הכל, ועלו הכל לרשתות, והפיצו בטלגרם, יש אנשים פשוט מסרבים להאמין מה שהם רואים. אז איך הגעת לתפקיד הזה? אתה בעצם גויסת סוג של ההסברה של משרד ראש הממשלה? כן, אני התחלתי בתחילת המלחמה, אמרתי, טוב, יאללה, כל אחד תורם גרביים לחיילים או משחת שתיים. איפה האנגלית הזאת?
קודם כל מהאמבטיה. מהאמבטיה? אבל מלונדון, לא, לא. אני נולדתי בלונדון, נולדתי להורים ישראלים שעכשיו יושבים בבית בלונדון וצופים. עליתי לארץ בגיל 23, אחרי שסיימתי תואר שני, באתי לעשות צבא, אז כבר הגעתי לארץ עם העברית, וכמובן גם עם האנגלית, שאני מנסה עכשיו למענף את זה לטובת ההסברה. שאלו אותו, מאיפה האנגלית הזאת, אז תראה מה הוא ענה. You don't sound like a stereotypical Israeli. Where do you hail from? I don't sound like a typical Israeli. Well done. British born and raised. I was born in London to Israeli parents. Grew up in the UK, completed my university studies at Oxford and Cambridge. And then in 2014, I thought, hey, what comes next? What completes the sequence? And the answer was the IDF. So in 2014, I made Aliyah. I came just at the end of Operation Protective Edge. The 2014 war between Israel and Hamas. That ended at 7 o'clock in the evening. I landed at 7:30, and the following morning, I was already at the enlistment center, showing up to volunteer for military service in Israel, and I've been here ever since. I haven't been able to leave. סליחה שאני לא אגיד לכם, אתם באמת קצת נשמעים ככה. סליחה? מי זה אתם? שמעת אותי באנגלית? לא, אני צוחק. שמעת אותי באנגלית, אני הרבה יותר גרוע. בקנה מידה. תשמע, יש קטע אחר, לא איתך, אבל גם עם הגישה של סקיי ניוז, לא יודע אם ראית את זה, היה שם מישהו אחר, היה מרק רגב, שגריר ישראל. מרק רגב האגדי. זה מן הכלל. זה קטע, הנה, תראו את זה. אין את זה? מה אתה אומר? מישהו לקח את זה הביתה. Has been debunked by Haaretz, BBC, CNN. That is the truth. That you are spreading your lies. Tom, you've watched that video of the 43 minutes of Hamas atrocities captured on CCTV and GoPros, haven't you? I have. What have you seen? I've seen the beheading of people by Hamas. I saw the beheading of a soldier by Hamas. טוב, זה קטע שדיברנו עליו קודם, וכבר... ואת הקטע שראינו אין. אוקיי, אז אין. תשמע, אבל אנחנו רואים את זה, ואומרים לעצמנו כמה כולם טיפשים וכמה לא מבינים, אבל שאלות כאלה מעידות על בעיה הרבה יותר עמוקה. זה מעיד בעיה שלנו, בהסברה שלנו. התעמולה שלנו. זה לא עניין רק של הסברה. קודם כל, המדינה נותנת פה פייט. אני חלק ממערך ההסברה, שזה הגוף שמתכלל גם את משרד החוץ והצבא והמשטרה, המבדים שיד ימין יודע מה יד שמאל עושה. אבל הבעיה זה לא רק להציג את העובדות של מה שקורה, כי אנשים תמיד מפרשים את העובדות דרך התבנית של הסיפורים שהם מספרים. ואם הסיפור שהם מספרים, שישראל זה תמיד הצעד התוקפני, והפלסטינים הם תמיד המסכנים, אז לא משנה מה אנחנו נסביר, גם אם אנחנו נראה להם שאנחנו הקמנו מספר טלפון שפלסטינים שמחזיקים אותם כבני ערובה, כמגנים אנושיים, יכולים להתקשר לצבא, שיחלצו אותם, לא משנה, כל דבר הם יכולים לעשות מזה לעג, ואיכשהו לסלף את זה, להוות את זה, ולהגיד שבסוף ישראל הם אשמים. אבל באמת, אני באמת מאמין, אנחנו מתחילים לשנות את הנרטיב, רואים את השינוי, כי אנחנו מתעקשים, אנחנו עומדים על צדקת דרכנו. אבל בינתיים האנטישמיות מתפשטת בטירוף. אנחנו קוראים היום דיווחים כבר מאוסטרליה, שכבר מסובך ללכת שם כיהודי. אי אפשר להתכחש לממדי האנטישמיות הגואה בעולם. מצד שני, אנחנו רואים היום, וגם אתם דיווחתם על הפגנת העתק של למעלה מ-100,000 איש שצעדו בלונדון היום נגד האנטישמיות, לא רק יהודים, גם הרבה חברים של הקהילה היהודית. כי הרוב הדומה... מה, תדבר על זה עם שמחיוב, כן. כן, כן, כי הרוב הדומה. הוא אומר, לא, זה לא מקובל, זה לא, זה נוגע את הערכים שלנו, אבל כן, יש בעיה של מיעוט מאוד אלים, שמצליח להפחיד הרבה אנשים, ולהרתיע נגד תמיכה בישראל באופן גורף. תגיד, שאתה מופיע, איך מציגים אותך? אילון לוי, דובר מטעם ממשלת ישראל. דובר מטעם ממשלת ישראל. כן. יפה. כמה ראיונות אתה עושה ביום? יכול להגיע ל-10 פלוס. מתוכם כמה עוינים? תלוי. תלוי, יש ויש. על רצף של ימים באחוזים, בלי להתחייב? חצי עוינים. חצי עוינים. אבל באמת שזה תלוי. באמת שיש ערוצי תקשורת שהם לגמרי סבבה ואיתנו, ויש אלה שהם קצת יותר בעייתי. אנחנו עוצרים אותך כי יש לנו...